כשאנחנו עובדים על תמונה כללית, ללא שכבות, אז המערכת מבקשת להמליץ לנו לשמור אותה כ-JPEG. כשאני בא לתפריט קובץ, שמירה בשם, אז יש לנו כאן את שם הקובץ, אותו שם מקורי שעבדנו עליו, והמערכת, כמו שאמרתי, שומרת את זה כ-JPEG. אנחנו יכולים לשמור את זה, לא לפגוע במקור, ואז להגיד לו, save as a copy. הוא מוסיף את המילה copy לשם הקובץ. יש פה נושא של, אתם רואים את האותיות ה-JPEG, אז אנחנו יכולים לשלוט האם זה יופיע ב, כמו שזה מופיע, או שזה יופיע באותיות קטנות. גם איך רוצים לראות את כל רשימת התמונות כאן. יש פה את הלחצן של ה-Windows, החל מסמנים גדולים מאוד. אני כרגע מדבר על Windows 7. בווינדוס XP זה יהיה תיצוגה טיפה שונה, ואז רואים באמת את כל בצורה שכזאת. יש לנו כאן אפשרות לראות סמנים גדולים. יש פה אפשרות חשובה שנקראת רשימה, שאז אנחנו רואים את הכל בצורה שכזאת. אבל אפשרות, אני חושב, השימושית ביותר זה הפרטים. הפרטים מציג גם את כל הפרטים של הקובץ, כמו שאתם רואים את השם וכדומה, וכל כפתור כאן למעלה בכותרת שאנחנו נלחץ עליו, נוכל למיין על פיו, נוכל לסנן על פיו, יש פה משולש שאפשר לסנן על פי איזה תאריך של קובץ אתם רוצים לראות, או בואו נדבר על גדלים, אז יש פה את הגודל, וגם כאן יש את המשולש של הגדלים, כרגע זה גודל אחד כולם בין 1 ל-16 מגה, אבל אם היו לי מספר גדלים היה מופיע כאן, אפשר לראות כאן לפי האותיות, אותו כנל, יש לכם את האותיות, על פי קבוצות של אותיות, אז זהו, אפשר כאן, אם אנחנו במשבצות, אז גם אופציה נהדרת שגם רואים את התמונה וגם רואים כאן את הפרטים של כל קובץ וקובץ. בקיצר, רושמים פה את שם הקובץ ושומרים. בואו נשמור את זה כקופי. אם אנחנו בתהליך של JPEG, כמובן, מתבקש את תהליך עד כמה אתה רוצה להקטין את הקובץ בתהליך השמירה, כמובן, על ידי פגיעה באיכות, רואים כאן מקסימום, אבל ככל שנרד למטה, אז זה מדיום וכדומה, והאיכות תרד, אבל גם הנה, כרגע אני 960K, 1 מגה בערך, כאשר המקום הוא באזור ה-4 מגה, 6 מגה. בהחלט יש הבדלים לא קטנים בין ה... אז בואו נשמור. אם היה לי עוד משהו, עוד שכבה, אז בואו נראה כאן, אפילו שכבת טקסט, זה כבר הופך את זה להיות קובץ PSD. שלום. אוקיי. ברגע שכתבתי, גם אם כתבתי את זה באנגלית בטעות, אין איזה משמעות כרגע, ואני בא לשמור, File Save As, אז כבר המערכת הולכת על JPEG, על PSD, כי זה כבר הפך להיות קובץ עם מרובי שכבות וכן הלאה. אתם יכולים לשמור, אבל אם אתם חפצים, אפשר לפתוח פה את הפורמט, את סוג הקובץ, ולבחור כל פורמט אחר, כולל JPEG, ואז אני משטח אותו, אני לא מקבל את השכבות כמו שהופיע בהתחלה. אפשרות מעניינת, זה אם אתם יוצרים קובץ שהוא לא מרובע. לדוגמה, אם אני אעשה כאן עיגול במרכז, אבל אני רק אבדה שאני לא בשכבת הטקסט, אז אני אקח את החץ ולחץ פה על הרקע. אוקיי, אז אני בשכבת החלק הזה, אני הופך את זה, Select Inverse, ומוחק בעזרת Delete. בוא נציג את השכבות. יש לנו בעיה. הבעיה היא שאי אפשר למחוק את הבקראונד. אתם רואים, הוא נעול. דאבל קליק על הבקראונד, ואז, ותראו כמה זה חשוב באמת שרואים את השכבות. גם אני כאן נפלתי כרגע, אבל לא נורא. הנה ה-Layer 0, עכשיו אני כן יכול למחוק בעזרת Delete. מחקנו את כל הרקע, ובואו נשים את הטקסט המסוים הזה במרכז התמונה. אוקיי. וגם אם אתם לוחצים חזק, נצבע אותו בצבע יותר קרי. לענייננו, מה אני רוצה לראות? אני רוצה לראות שאני יכול לשמור את זה כתמונה עגולה, לא כתמונה מרובעת. ואז בכל אפליקציה, אפילו אם אפשר לדוגמה בפאורפוינט, תוכלו להציג את זה כעיגול ולא כמרובע. פייל סייב אז, כמו מקודם, רק שהפעם שאתם הולכים כאן, יש לכם שתי אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת זה קובץ מסוג של גיף. הנה כאן. גיף. אז אני אשמור אותו, נקרא לזה אחד, וזה אנחנו בתיקייה שנקראת קומריץ, שמרנו אותו כגיף. אני מאשר לכל השלבים שלו. האפשרות השנייה, File Save As, בואו נפתח כאן. האפשרות השנייה זה TIFF. לא, PNG. גם TIFF לא רע, אבל PNG אני מדבר. PNG זה גם פורמט שכזה, אתם תראו את ההבדלים בין הגדלים ותבינו מה היתרון של כל אחד. גם אני קורא לו אחד, את אותו שם כמו מקודם.
אוקיי, שמרתי. אני כרגע אפתח לכם אפליקציה של פאורפוינט. ואני כאן בפאורפוינט, ואני בפתיח בהוספה של תמונה, ויש לי כאן שתי תמונות, אחד גיף, בואו ניקח אותה. רואים, אז קודם כל רואים שהתמונה נכנסת באמת בלי הרקע. נכנסת חלולה. ובואו ניקח דף נוסף, אני אקח את הדף הזה, אני אשכפל אותו. וכאן בדף השני אני מחוק את התמונה, ובואו נביא אחרת. הוספה, תמונה, ואנחנו הולכים לחבל ה-PNG. קודם כל לא הראיתי לכם, ובאמת רואים שגם הוא הגיע כעיגול. לא הראיתי לכם, אז בואו נראה כאן הוספה תמונה מבחינת הגדלים. כשאני גם בא כאן ואני אומר לו כאן, כמו שעשינו מקודם, פרטים, אז אני רואה את הגדלים של הגיף. הגיף זה קובץ שגודלו 1.3, וה-PNG הרבה יותר גדול, הרבה יותר איכותי. אז ה-PNG בהחלט מומלץ יותר, אבל גם הגיף הוא אפשרות טובה, תלוי לאיזה מטרה. ותראו כאן, אם אני אתקרב, רואים שהתמונה איכותית מאוד, גם בתמונה הקודמת נוכל להתקרב ולראות פחות איכותית, אבל עדיין רואים בצורה טובה. לענייננו, שאנחנו היינו כאן, למדנו גם שאפשר לחתוך ולשמור את התמונה לא כתמונה מלאה, אלא כתמונה כחלק ככה עגול או לב או כל פורמט שאתם תחשבו לשמור בפיו.